כיוון הרבר והקדישים, למוס קדישים, קדושה, יברכו, שהיו לה פורמה את אמס, שבן קודם ביעבור, היו לה פורמה כמו הרגלל הסונטו, זה נופרבר. זה לא רצפויסטה, איי. כן, סיגון החזון איש, כמו שפיינשטיין, הרב עובדיה יוסף, אין הליברו דאל, זה חזון עובדיה עשור ימים נוראים, איזו סיגון הוא נפורמה, זה סלבר קאסי תודס, קומו. אל אורית לא סביונס, כן, פועדה אוסטי ג'מר דאי, קון טלפונו, על הצירה. תזכן איתי את הצירה. הרגלל קונון אמיגו, בסטיין מחיקו. כואן זה סטיין הסליחות, דיסן ויעבור, ג'מר לו. בארץ קוצ'ר, דיסן ויעבור, אין... לצירה. אין הצירה. קון מניין. אל... קונטסטה. קונטסטה תמביין ודיסיר ויעבור, פועל ודיסיר וקונסידר הכל מניין. גנמוס ויעבור. כעסמוס קון הקדיש, אגואל. לא טובה כונדו יצא לקדיש, פונה לקדיש ופועל יסקוצ'ר לו, ופועל לקונטסטר, אבן, סובר לקדיש. נפיר קדיש, לא, אבל קונטסטר. יהיו זו כוס הקדושה, כואנה זכותה קדושה, ספרה לנאביון, היכה אסה, דיגה קדושה, לא פרדיון הקדושה, היכה כדו, ברכו, תמיין ברכו, בו זה קונטסטה, מוניקו כוס הקנו פה איזה גנר, ואין מיסמוס יש לקדישנה. וסולמטס יאי מניין נקי, אין עצירה אי מניין, אלו דיסן, אי אלו פועל קונטסטה. אוניקו פוסק זה נועה ספטר אסה, אסה בשבוד ואנו הרבח. פלו סיגון החזון איש, סיגון משה פיינשטיין, סיגון הרב עובדיה, הרב עובדיה תחום מוצו פוסקים, אסה את הפורמה. אסה את הפורמה, און... רמדיו. רמדיו... בואנו, כיתנו לגציון דו יחר, פענו פרדר, ני קדישים, ני קדושה, ני ויעבור, ני תודות. היי בית הכנסת אל מחיקו... קריאה ספרת המחיקו. תיכון מינוטו. היי בית הכנסת אל מחיקו, זה אלזוס לא סיימפר תיני מניין. תודות, אלזוס דיסי תודות הסליחות, כבע עשר קון ויעבור. אבלן. אבלה קון טלפונו, אסקוצ'ר זה נמיגו כאן ואיזה סיר דיסר ויעבור, תמיין איזה פה איזה דיסיר תמיין ויעבור. קריאת התורה, מה ספסתי? קריאת התורה, את מצווה זה לציבור, לא את פרטיקולה. תראו, לא אסקוצ'ו, הוא כתומנו. הוא קריאת מצווה זה ציבור, לא כמו מגילת אסתר, זה מצווה זה קדא אונו יונו, זה ציבור, זה מצווה זה ציבור, נדון שזה שם מעט בלי. לא, סיגורו כדיס, תשקוצר אותם טלפונו, אתה לשיר ותמיין פרק. איזה ספר חודש שידור, פרסון הכל פזר המנים, הוא פרק את זה הקדושה, תנמוס ונפורמה כמו הרגליו.